שמה, אתם יודעים למה לפולניה יש חזה גדול ונרתיק קטן? כי לפולנים כי לפולנים יש פה גדול ופולבולון קטן. אז רק תדעו לכם, יאיר לפיד, האיש והאגדה שרשמו לו למטה, יושב ראש האופוזיציה, הגנרל יאיר לפיד. אני רוצה להגיד לכם, ביום שהוא קיבל את התפקיד של יושב ראש האופוזיציה, הוא החליט ללכת לבקר בבית משוגעים, לראות מה המצב. ואז הוא רואה את כל הילדים עם מקל מטטה בין הרגליים ועושים קולות של מכוניות, נוהגים ונוהגים, ובצד הוא רואה ילד אחד ככה קטן יושב לבד. בא אליו ואומר לו, תשמע, אני רוצה להגיד לך שמאוד מאוד התרשמתי ממך, אתה נראה לי כאן הכי נורמלי, אני אדאג לשחרר אותך, בוא איתי למשרדים ואני אשחרר אותך. הילד הקטן שם מקל בין הרגליים, אמר לו, אני נהג מונית, תעלי מאחורה, ענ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 
ישבור אותנו עם יושב ראש האופוזיציה, הוא גנרל שהיה לו בקושי 12 שנות לימוד, אבל הוא מקבל את כל הבמה האפשרית מהעיתונות ומהפרשת העיתונות וכל אחר דבר הזה. אז חברי, תשמרו על פסות, תהנו, תצחקו, תאכלו, תשתו, אל תתרגשו מקורונה, מורונה, חיו את החיים. יש שיר שאומר, אל המקום אליו אני הולך, את כמה אתה תגיע, כל הדרכים הרי עולות אל אותו הרקיע. כן, כל אחד חי בעולם אחר, כל כך גדול השוני. כל אחד חי בעולם אחר, כל כך גדול השוני. כל הדרכים הרי עולות אל אותו הרקיע. אז חבר'ה, תאכלו, תשתו, תהנו, תחייכו, שימו פס על הכל. למה ההיא, עם החזה הגדול והנרתיק הקטן, בטוח יש מולה אחד עם פה גדול ובולבולון קטן. I love you forever, רק בשמחות, אינשאללה, אמן. ביי.